הנושא השלישי שלנו זה בדף 3 בגמרא, התחלנו בדף 3, and then we're going to go back to דף 2, בעין ג' עמוד א', התחלנו עם המשנה הזאת, שלמדנו את זה דווקא היום. ואלו הן שמצילים אותן בנפשם. מותר להרוג, מותר לקחת את הנפש של הרודף כדי להציל את הנרדף. מה זה נרדף? נרדף is the guy being attacked. רודף הוא מי שרץ אחרי קורבן כדי להתקיף אותו, to attack him. Okay? Really, rodef means he's running after. זה הכל. אבל פה, rodef specifically זה מי שרץ אחרי קורבן, a victim, כדי להתקיף אותו. שהוא הנרדף. הנרדף זה ה-victim. The guy being chased. מותר להציל אותם בנפשם, מותר להרוג את הרודף כדי להציל את הנרדף. מה הם המקרים? הרודף אחר חברו להרגו, הוא רוצה להרוג אותו, או אחר הזכר, הוא רוצה לאנס אותו, to force himself on them, to rape them. זכר means איש רוצה לאנס איש, או אחר נערה מוסה, איש רוצה לאנס Isha Nisua. I mean, Me'urasa. Me'urasa means he Eshet Ish. We learned a little deeper yesterday and today, but really you have to know she Eshet Ish. She's a married woman. Okay. Tosfot שואל, האם יש הבדל בין רודף לבין בא במחתרת? למדנו שמותר להרוג בא במחתרת, האם זה אותו דין? רודף, מותר להרוג אותו? אומרים תוספות לא. בבא במחתרת, התם רשות, יש רשות לך להרוג אותו, מותר לך להרוג אותו, אבל הכא כמשמע דחובה. פה, כשאני רואה שהוא רוצה להרוג אותו, that's his only goal. זה להרוג אותו, אז אומרים שאני חייב להרוג אותו כדי להציל את הנרדף. ובא במחתרת, we're making an assumption, Torah says I'm allowed to make that assumption, אבל זה רק assumption, אני מניח שהוא בא להרוג. ברודף אני בטוח שהוא בא להרוג. אומר רב הונא, לא רק שמותר להרוג רודף, אפילו קטן הרודף. שורה 25 בגמרא, אפילו קטן שרודף ניתן להצילו בנפשו. קטן הוא אדם שמתחת ל-13 שנה, אם זה אישה מתחת ל-12 שנה, אין לו דעת, הוא לאו בר דעת, אין לו כוונה כשהוא עושה את זה. ואני לא יודע אם הוא עושה את זה במזיד, בכוונה. I assume he didn't. He doesn't have the wherewithal, the mind enough להרוג במזיד ובכוונה. הוא לא יכול. ולכן הייתי חושב אולי שאסור להרוג אותו כי הוא לא רוצה להרוג. אבל רב הונא אומר, no, קטן הרודף ניתן, מותר להצילו, להציל את הנרדף בנפשו של הקטן של הרודף. אומרת הגמרא, אם הוא חושב כך, כסבר, רב הונא חושב שרודף אינו צריך התראה. כשאני רואה רודף, I'm the bystander, אני לא צריך לתת התראה, היי, מה אתה עושה? למה אתה רץ אחריו? למה אתה רוצה להרוג אותו? לא. לא שנה גדול ולא שנה קטן, לא משנה אם זה גדול שרודף, לא משנה אם זה קטן שרודף, אני לא צריך לתת התראה. מה זה בדיוק התראה? התראה זה אזהרה שהעד, הוויטנס, הבייסטנדר, צריך לתת כדי להביא אותו לבית דין, כדי להראות לבית דין שהוא עשה את זה במזיד. I know because I spoke to him. אמרתי לו, what are you doing? אתה תהרוג אותו. והוא אמר, I know, that's what I want to do. ולכן בית דין יודעים שהוא עשה את זה במזיד, ואם הוא עשה את זה במזיד, after the fact, בית דין יכולים להרוג אותו. רב הונא מדבר על מקרה שהוא עוד לא הרג. הוא רודף כדי להרוג. ולומדים מדברי רב הונא, אם קטן הרודף, מותר להרוג אותו, even though he has no כוונה, הוא לא בר דעת, that must mean שאני לא צריך לתת התראה, בין אם הוא גדול, בין אם הוא קטן ברודף, אני לא צריך לתת התראה, כי לא אכפת לי, for the bystander, לא אכפת לי אם הוא עושה את זה במזיד, או בשוגג, by accident, I don't care. אם הוא בא להרוג מישהו, מותר להרוג אותו, בלי התראה. שואל רב חיסדא, איתיבי רב חיסדא שואל מי ברייתא. Whenever you say איתיבי, זה תמיד שאלה שרב הונא, in this case, הולך נגד ברייתא. Okay, רב חיסדא מביא ברייתא. Now this ברייתא we had has two parts to it. The Gemara, again, Rav Huna is an Amora, מזמן הגמרא, around 150 years after המשנה. והאמורה לא חולק על המשנה. So if I have a Mishnah against him, it's a very big question. מה כתוב במשנה? There are two parts to the Mishnah. הרישא והסייפה.
מה זה הרישה? הראש של המשנה. אישה שהיא מקשה לליד. מקשה means שקשה לה להוליד. She's having trouble. Everyone has trouble giving birth. אבל פה היא בסכנת מוות. She may die. She will die, the doctor says, אם היא מולידה. מחתכים את הוולד, מותר להרוג את העובר כדי שהוא לא, ubar is the fetus, כדי שהיא לא תוליד, and then she's going to live. Why are you allowed to kill the ubar? מפני שחייה, חיי האמא קודמים לחייו, החיים של האמא קודם לחיים של העובר, the fetus. מדוע מותר להרוג אותו? מדוע החיים שלו הם פחות מהחיים של האמא? אומר רש"י, בכל זמן שלא יצא לאוויר העולם, כל זמן שהוא לא נולד, he didn't come out to the air, הוא עדיין בבטן אמו, לאו נפש הוא לא נקרא נפש. He's not considered fully living. He doesn't have a fully formed soul. וניתן להרגו, מותר להרוג אותו, הוא לא נפש. He's not equal to the mother. He is not a life like the mother. His soul is not the same as the mother's soul. זה הרישה, מותר להרוג את העובר. הסיפה הוא, אסור להרוג את התינוק אם הוא נולד. יצא ראשו, בסוף המשנה, סיפה. יצא ראשו, אין נוגעים בו, אסור לגעת בו בתינוק, מפני שאין דוחים נפש מפני נפש. אסור להרוג אדם אחד כדי להציל אדם אחר. אסור להרוג את התינוק כדי להציל את האבא. אסור להרוג אותו, אוקיי? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, עמי, שואל רב חיסטר, עמי, מדוע מותר להרוג את התינוק? הרי התינוק הוא רודף, he's like a קטן הרודף. True, he doesn't have any knowledge, אין לו כוונה, אבל למה מותר להרוג אותו במשנה הזאת, אם יצא ראשו? אומרת הגמרא, שאני התם דמשמיא קרא תפילה. פה התינוק לא, הוא לא רודף. התינוק לא עושה שום פעולה, he's not doing an action. מה קורה? He's being born. He's being pushed out of the mother's womb. And therefore, הוא לא עושה שום פעולה של רדיפה, and therefore, רק משמיים קרא תפילה, השמיים, meaning השם, רוצה להרוג אותה דרך הטבע. It's just nature, human nature, the physical body of the mother is giving birth. ולכן אסור להרוג את התינוק. הוא לא נקרא רודף, השם רודף אותה. הטבע, the physical body of the mother is pushing the baby out. One more thing, which I did not actually put on your test, but you're going to need to know it for the final. רש"י שואל, למה אם אין דוחים נפש מפני נפש, למה היה מותר לבני ישראל להרוג את שבע בן בכרי? מי זה שבע בן בכרי? למדנו סיפור משמואל ב' שהוא מרד במלכות דוד, הוא לא רצה שדוד יהיה מלך, he's not my king, ולכן דוד אמר שצריכים להרוג אותו, כי מורד במלכות חייב למות. דוד המלך אמר תהרגו את שבע בן בכרי. יואב הלך ועשה מצור מסביב לעיר של אבל, אבלה כתוב, העיר של אבל, ואישה חכמה, repetitiously redundant, אישה חכמה אמרה, האמת היואב? הוא אמר כן, ואני, yeah, that's me. שמע דברי אמתך, listen to what I have to say, האם אתה רוצה להרוג את כל העיר? הוא אמר, לא, חס ושלום, אם אני לא אקבל אותו, אני אצטרך להרוג את העיר, אבל אם אני אקבל את שבע בן בכרי כדי להרוג אותו, אני לא אהרוג את כל העיר. והם הרגו, אנשי העיר, הרגו את שבע בן בכרי כדי להציל את עצמם. שואל רש"י, אבל אמרנו שאין דוחים נפש מבני נפש. אצל התינוק, סליחה, אמרנו שאסור להרוג את התינוק כדי להציל את האמא. אז למה היה מותר להם להרוג את שבע בן בכרי כדי להציל את עצמם? אומר רש"י, שתי תשובות לדבר. תשובה אחת, משום דאפילו לא מסרו, היה נהרג בעיר כשיתפסנו יואב, והם נהרגים עמו. It wasn't a choice בין שבע בן בכרי ובין העיר, האם הם יחיו או הוא יחיה,
באמת, אם יואב היה נכנס, הוא היה הורג את שבע בן בכרי ביחד עם כל אנשי העיר. אבל אם הם הורגים רק אותו, they save all the people in the city. ולכן זה לא הוא נגד הם, אלא זה הוא והם נגד הוא. ולכן זה מותר. זו תשובה ראשונה של רש"י. תשובה שנייה של רש"י היא מאוד שונה, משום דמוריד במלכות, הווה בגלל ששבע בן בכרי מרד במלכות דוד, הוא חייב מיתה, וכל מי שחייב מיתה, הוא לא שווה לעיר. Even if he would get away, even if he would have escaped, and it would have been הוא נגד הם, היה מותר להרוג אותו כי הוא חייב מיתה, כי הוא מרד במלכות, ודוד אמר שהוא חייב למות, מותר להם להרוג אותו בגלל שהוא חייב למות. So even if it's them against him, זה לא דומה למקרה של תינוק, כי שבע בן בכרי חייב היה למות. פה יש את שתי התשובות של רש"י, שבע בן בכרי היה מת בכל אופן, או שבע בן בכרי חייב למות, and we had a נפקא מינה, הבדל בהלכה בין שתי התשובות. אם שבע בן בכרי היה בורח, והוא לא היה בעיר כשיואב היה נכנס, so then he would have been able to escape. ולפי התשובה הזאת, that it's not them against him, it's that he's going to die anyway, הוא לא היה מת בכל אופן, לפי התשובה הזו היה אסור להרוג אותו. אבל אם מותר להרוג אותו בגלל שהוא חייב למות, it wouldn't matter. אם הוא בורח או לא בורח, מותר להרוג אותו רק בגלל שהוא חייב למות.